כל זמן שהעין של האדם פתוחה. היה בשוויץ, לא מספיק, פינלנד, לא מספיק, נורווגיה, לא, אמריקה, צ'יינה, טיילנד, בא, די, דה, דה, קריית עקרון, עוד, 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 לא סביע, לא סביע. ואמרו חכמים, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אם תשאל אותו גוסס, היית עוד רוצה לראות כמה דברים? איזה תוכניות. הוא יקנה מזוזה של 6.5 סנטים, לא 20 סנטים. מה זה, ספר תורה? זה כולה מזוזה. בתפילין, לא צריך 600-700 דולר, אפשר להשיג בכמה מאות שקלים. הרי זה קופסאות, לא שמים פה, מה זה משנה איזה. בכל דבר הוא יקטין את ערכו. אבל באוכל, הוא לא הולך לקנות עגבניה סוג ג', הוא רוצה עגבניה בנדורה. הוא קונה ביצים מספר 1, לא מספר 5, שצריך מיקרוסקופ. אבל במצוות, מה, אתה לא יודע, יש לי תפילין של הסבא שלי. אתה יודע מי היה סבא שלי? בנעליים שלו גם יש לך? לא. יש לי שאלה בקשר לבני ישראל במצרים, שהם חטאו בחטא המרגלים, וראו את כל הניסים ואת כל הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה להם במצרים, ובכל זאת חטאו. אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שאנחנו לא ראינו שום ניסים, שום דברים גלויים כמו שהם ראו? באיזה זכות הראש של עשיו נקבר במערת המכפלה? זה תמונה לגן עדן, זה תמונה לגן עדן. אבל הם אומרים הרופאים שיש סיכוי שהוא יוכל לראות? לא, לא. אז איך אני מבקשת ברכה? אני רוצה ברכה, רק השם יעשה. את מכירה אותו?